מילה, אין הברכות בברית מילה, היי פרימרו הברכה, לא עולם עוד אל המוהל, זה אבי הבן, אבל עולם עוד אל הפרסונה ובשביל הברכה שקידש את איזה מביתו. אז כהן עוד כמו תרמינם את הברכה, ברוך אתה השם, קורת הבריאות. איזה ספויית, האלוקנו כאבותינו, קיימת הילד הזה לביא בימו, ויקרא שמו ויסייב, אין פינל, אף הטרמינר, לברית, כשם שנכנס לברית, זה לקהל שיצא, כן? אתה מבין לפרסם כניסת הברכה, כך ייכנס לתורה חופה מצד המעשים טובים. הברית האדון זה, פרסון הפועדה, תאמר אל וינו. אין הראשונים, אדם עושה אל פרימרו זה לא ראשונים, בעל האיתור. וכן הראשונים, אי דוס חנרציונית. אונו דוס פרימרות ראשונים, ואונו דלוס, הסיגונדו דלוס ראשונים. אונו דוס פרימרות ראשונים, אונו דאיזו זה בעל האיתור. והיית בן גאונים אפילו דסט פיפו. אלו דיסן, דתומה לאלבינו, דספויס טרמינר טודוס, נאמרה זה בבה, איתו זה טוב, טוב. תשון זו איזה לא סורמנט, לא גאונים ראשונים, תמיד לא המוזולה דעות ראשונים. אינו אי אונו ראשון, זה סתה הסקיטו כאן נאמרה זה אל, זה אל דיסת, זה ניסית התומה, זה ספויס ברוך אתה השם קורא את הברית. אונו נאי. איתו זה כפסור. סיגון הסתית, היפסק, אלוקנו כאב, אותנו היפסק. לא לספויס תאייס, כאן זה לפסק, אספון פרטה, זה למצווה, זה לברכה, נוקו שזה להפסק. זה אונס פרסונס, דרון, התקרון, חכם, רבי שלמה, זה מה נוערבה. היא פולקל סיג'ו פונל תפילין, סיג'ו דירחו. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו מבטאיו וציוונו להניח תפילין. כן את האסר, בוא נעבור. אבל זו יש קודשו, זה מי העמיק עוד איסה לברכה ותפילין. זו ניסה קונדסטר אמן או לא? לא. לא ניסה קונדסטר אמן, אוקיי, זה הפסק. האם לא ניסה קונדסטר אמן, יש תפילין תפילין? הוא כסה, אני לא ניסה קונדסטר אמן, פורקי הכיסי. תרס פסח, המשחק, בכבוד. איסה לברכה לברכה, אין מוצא דיפרנט, זה הקטן לקבל מקומות. התפילין זה לא עצרו, כדי לקבל את התפילין מיהו, אין דוס קודו דיפרנטה. התפילין זה לא עצרו, כדי לקבל את התפילין מיהו. ברור, נעשה קאסו, אין נוברי, כל הברכה זה עצה בבה. טוב, זה תאונה, און פקטה. אבל זה עוד זה מי? רספסטר מוי סימפלה, אז תזונו אין צינדיו, הוא כאלה פרסונה כפרגונטו, נותן הפנה לפרגונטה. זה רספויסה מוי פאסיס, אסטל מיזמו אסונטו, ואין דוס אסונטו דיפרנטה, וגונטר לא נהל, פולקן ניפול איזה סיר, אונה בצד יסיר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי, בורא המוציא לחם, מן הארץ. וסייל דיחו, דר קומידה, לא שאני מעלה, שרוס בקס, בדיעבד, אס, נועד בפסקה, אבל לך תחילה, נו. זאת אומרת, בדיעבד איזה הפסקה, אבל כתחילה לא יודעת ניסייה לשיא. ניסייה לשיא, לפרגונת איזה יפורקה, הקינו איזה פסק. העיר לך תחילה איזה פסק, הקינו. וכתינה כבר אבקה סקונטית. הוא נראה לך, זה הפוארה, זה פרסונה, נצבי עשר שדך לבינתך, ואחת הרי סבתא. פרימרו אני מעלה, זה שפו את הפרסונה. אני מעלה זה פרימרו. אבל אין איזה קאטו כתינה כבר, את אונה שונטו, איזה בבה, קונטית נאמרה. פורסם מוטיב את השיא. פורסם את קוסטומר אנטריור אלא השיא. תובינו לו סחרונים ולגוטרון פרגוטר הפסק, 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 הפסק. אונו זה הסר השיא ודיסי הפסק, הפסק. עוד יגן עדה. פוקי פלטוס פור רשונטוס כמו אסטי ג'ונו לגוטר מוטו. וכן, ונוגד לסוגיה תורה כהספר, זה לתיה פה קונפלטו. ולגוסר על ניסמו את זה אז שם ועשו. אז זה חד. נועי פלטו פרעסיה, אבל נוטו לה, זה כן סבל עבר דל, זה קורקטור,
את תנועה הראשונים, תאוז הראשונים, למה לא ראית פוקית הראשונים? סטטוס, את דני מיסמן סונטה, ותביין הקוסטום לאנטריור אל העשי, זה תאמר סולמנטן וספויט טרמינל סודות, תראו מה שעשי, תבוא עליו, שתי ברכות. Porque cuando hay dos diferentes, necesita hacer una roja especial para la pregunta es bonita. Yo tenía la pregunta, yo estoy en la cabeza. Muy bueno, Jamo Vaya.